בעקבות התפתחויות בגבול הצפון, בשעה האחרונה החל שם ירי לעבר יישובי גבול הצפון. לפי הידוע לנו בשעה הזו, יש נפגעים. יום של מלחמה בגבול הצפון, שני חיילים שנחטפו ללבנון. התחילה מלחמת לבנון השנייה ונקראנו לצפון. היה לנו מספר כניסות ויציאות לתוך כפרים שונים בלבנון. הרבה חוסר ודאות, אי ידיעה מה הולך לקרות ואיפה יהיו אותם מחבלים שאנחנו מנסים לאתר ולנטרל. בסופו של דבר, המטרה שלנו הייתה להגן על התושבים בצפון. הכנסנו לשם בלי פחד, עם רצון להגן על המדינה. נתקענו במספר מחבלים, בין אם זה באירוע של קרב פנים מול פנים שהיה בכפר חולה, ובין אם זה בירי מרחוק בכפרים אחרים. ב-12 באוגוסט הגענו לרנדוריה, שם היה הקרב הכי קשה של הגדוד שלנו. ברנדוריה, כל מחלקה בפלוגה שלי, היה לה בית שהיו צריכים לוודא שאין שם מחבלים ולהיכנס כדי לשהות שם במהלך היום. נכנסנו לתוך החצר, היה שם שביל שהוביל עד לדלת הכניסה של 10-15 מטרים. משני הצדדים של השביל הייתה חומה קטנה של בערך 60 סנטימטר. מפקד המחלקה ירד לקריאה בצד אחד של השביל ביחד עם הקשר שלו. אנחנו ירדנו בצד השני לקריאה. מבין שאם עכשיו מישהו יפתח את הדלת ויתחיל לראות עלינו, רוב הסיכויים שאנחנו ניפגע. לקחנו את עצמנו כמה מטרים אחורה, מאחורי איזה עץ מאוד מאוד גדול. איך שירדנו מאחורי העץ לקריאה, כדורים מתנפצים על השביל סנטימטרים מאיפה שמפקד המחלקה והקשר שלו היו, שכל מה שמונע מהם להיפגע זה אותה חומה קטנה. ואז בעצם הבנתי שיורים עלינו, אני צריך להגן על החברים שלי, כמו חייל מיומן. לקחתי את הנשק שלי, מקלע, פתחתי את הנצרה, צמדתי את האמצעי לראיית לילה לעין, עליתי לקריאה עם הנשק, כיוונתי למרכז מסה והתחלתי לירות. יריתי בערך 30 או 40 כדורים, ואז פתאום שקט. הכל נעצר. רעש שמום באוזניים, בום. וחום מוזר שאי אפשר אפילו להסביר אותו. התחיל להתפשט לי בכל הרגל. וזה הרגיש כמו נצח. השקט הזה והרעש שמום באוזניים, ממש הרגיש כמו נצח. והרגל התחילה לקרוס בגלל הכדורים. והתחלתי ליפול קדימה. פתאום, כל הרעש, כל הפיצוצים, הכל חזר, אני מתחיל ליפול, ואז עוד פעם שקט. עוד פעם אותו רעש עמום באוזניים, ועוד פעם אותו חום מוזר מתחיל להתפשט שוב. רק הפעם בלסת התחתונה. הרגשה שזה לוקח נצח, אבל בסוף אני מוצא את עצמי על הרצפה, והדרך היחידה שלי לחזור מאחורי המחסה, מאחורי העץ הגדול, זה עם הגב למחבלים. וזה מה שעשיתי. ואני מסתכל איפה זוג הברזל שלי. אני קולט אותו שוכב על הרצפה. פשוט שולח את היד, תופס אותו, מעביר אותו לידי, אומר לו, תקשיב, ירקתי עכשיו שתי שיניים. נראה לי שנפצעתי. לקח לו רגע, התחיל לצעוק, גרילק נפצע, גרילק נפצע. כמה דקות אחרי, חטפתי צרור נוסף. כדור חדר את העץ, חדר את האפוד הקרמי, חדר את הגב שלי ויצא מהחזה. כדור נוסף נכנס בזרוע שמאל ויצא. היה לי רגע שאמרתי לעצמי, אני הולך למות פה. ולקח לי בדיוק שתי שניות להגיד, לא, אני לא אמות פה. לא בארץ שרוחת אל הזאת, לא בגלל המחבלים האלה, אין סיכוי. ומהרגע הזה אני בעצם עשיתי כל מה שאני יכולתי כדי להישאר בחיים. אני שלחתי את הזוג ברזל שלי, אמרתי לו, אין לך מה להישאר פה. ואז הסמל שלי קלט בדיוק איפה אני נמצא, והגיע אליי בזחילה, נותן לי את היד, אומר לי, בוא נלך מפה. ואני אומר לו, לא, לך, יש פה עדיין מחבל בחצר, לך מפה. והוא מתעקש, תן לי את היד, אני לא משאיר אותך פה. ואני מתעקש גם, פעם שלישית, תביא לי את היד, אני לא משאיר אותך פה. הבנתי שאין טעם להמשיך להתווכח, נתתי לו את היד, התחיל למשוך אותי, אבל לצערי, בגלל הווסט שלבשתי, נתקעתי שם בין החומה הקטנה שציינתי קודם לבין איזה עץ שהיה, ולא יכולתי לעבור. אמרתי לו, לך, אני אסתדר. חזרתי מאחורי העץ שלי, הורדתי את הווסט,
ואז התחלתי לזחול לבד החוצה מהחצר, זורק את הרגל, זורק את הגוף, רגל, גוף, רגל, גוף, עד שהצלחתי בעצם להוציא את עצמי מהחצר. לאחר שנפצעתי, חברים שלי ניסו לחלץ אותי מתוך החצר, והם לא ידעו בדיוק איפה אני, ובמהלך החילוץ עוד שלושה נפגעו מכדורים, ואז חילצו אותנו לאחור, ובמהלך החיפוי, אחד הכדורים חדר את החומה, שהיו הרבה חיילים מאחוריה. יער בן גיאת, זכרונו לברכה, נפגע מאחד הכדורים, והוא מת במקום. המשיכו לירות עלינו הרבה פצמרים וטילים, רק לאחר 4.5 שעות הצלחתי לבסוף להגיע לבית החולים רמב"ם לטיפול ראשוני. הייתי מאושפז קרוב לחצי שנה בבית חולים. לקח לי שנתיים עד שחזרתי ללכת, ו4 שנים לסיים את השיקום הראשוני שלי של הלסת. לצערי גם היום אני עדיין בטיפולים רפואיים רבים ובהרבה עניינים שקשורים לפציעה. אני נלחם להמשיך בחיים שלי למרות מה שקרה. אני משתמש בספורט ככלי לבריאות הנפש שלי ולא רק לגוף. זה לא שאני לא סובל, לא מהכאבים הכרוניים שלי ולא מהפוסט-טראומה, אבל בסופו של דבר, תוך כדי הפעילות הגופנית יש לי את השקט מההתעסקות. והשקט הזה מההתעסקות נותן עוד קצת כוח להמשיך בהתמודדות היומיומית השוטפת עם כל הבעיות השונות. אני יודע שהפציעה הפיזית המורכבת ממנה אני סובל או תאתגר אותי לא מעט בעתיד. אבל אני עובד חזק בשנים האחרונות כדי בעצם להציב לעצמי את המטרות שאני אוכל לקדם את החיים שלי לכיוון שאני רוצה, ולא לתת לפציעה הפיזית להגביל אותי ולהשאיר אותי מאחור. גם אם עכשיו תחזירי אותי 18 שנה אחורה לגיוס שלי, אני אקבל את אותן החלטות ועשה את אותן דברים, גם אם זה אומר שאני פצע מחדש. מבחינתי, המטרה שבאתי לשמה לצבא זה להגן על המדינה.